התנפל עליי. התחיל לתת לי אגרופים בפנים ובחזה. Ένα ταξίδι στη συλλογική μνήμη της Παλαιστίνης και του Ισραήλ. התחיל לחרוט לי על היד בזמן שאני צועק. הסתכלתי על היד, ראיתי שהוא חרט לי סימן של מגן דוד. ένας ישראלינός αξιωματούχος. בוא ניתן לו את הנשק שלך, שיתחיל לרוץ. איך שהוא רץ, אני דופק בו צרור, נותן לך בוקס לפנים ואומרים שהוא חטף לך את הנשק. כי ένας פלסטיניος פוליטיס, פימונדה. משכה אותי בשיער והטיחה אותי על הקוביית בטון. שתקתי. עדות. והבן שלי צועק, יאבא, הורגים אותי, ואני... פרשקבי ורדי, סטיס 11, סטינר 3.